CNN, BBC, 17 אנשי מפתח בממשלתו של גדאפי כבר נבוא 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 בעיניים. היתר אומרים שיש הרבה נבוא נבוא בעיניים. היתר אומרים שיש הרבה מאזינים. אז אומרים, אני מקווה שזה נכון. והעיתונים באדיבות רשת סטימצקי, וסוכנות די איי בזמן אמת. והחדשות, <laughs> שלוש טלוויזיות על שלוש רשתות. ומחשב על עיתוני הבוקר, מה אין לנו כאן? בואו נתחיל לעבור על זה במהירות רבה, נעשה איזה סקירה מהירה מאוד, אחר כך נעבור לשבועונים ואחר כך נעבור ליומונים. אז קודם כל נתחיל במה ב-CNN. או, oh, אז אתמול היו מהומות כבר בדמשק, בפרברים של דמשק נגד אסד. עד עכשיו הערים הגדולות שם היו שקטות מאוד, בייחוד דמשק, ששם היו הפגנות יזומות למען אסד, אז זהו, זה משתנה. זה דבר אחד, CNN, BBC, 17 אנשי מפתח בממשלתו של גדאפי כבר ערקו, ברחו ממנו, אז אומרים המורדים, אוטוטו, אוטוטו, ואומרים אנשי נאטו, אוטוטו, אוטוטו, אבל זה הם כבר אומרים, שלושה חודשים, בינתיים שום דבר לא, לא קורה, ואני אגיד לכם יותר מזה, מיד אנחנו נעבור הלאה ונסתכל, סקאי, אני רואה מהפלאפונים, כן, מהצילומים של המהומות ב... בסוריה, לא מרפים מהם, העסק הזה שם לא עושה רושם שהולך להסתדר ובואו נעבור מהר מאוד לניו יורק טיימס אונליין, אני עובר מהטלוויזיות למחשב אז יש לנו כמה וכמה ידיעות מעניינות, אולי נתחיל מ... הן כולן חשובות מאוד, אבל נתחיל מה... מסרקוזי, נשיא צרפת, הוא מתרגז על רוברט גייטס, רוברט גייטס, מזכיר ההגנה של ארה״ב שלפני דיברנו על זה כאן בתוכנית, לפני שבועיים בוועידת נאטו, פחות אפילו, בבריסל, בא ונתן להם בראש, לחברות נאטו, אמר, מה אתם חושבים? שאנחנו ניקח על כתפינו את המעמסה של נאטו, את המעמסה הכספית, את המעמסה הפוליטית, ויהיו בתוך נאטו חברות ש... שיהנו מכל העולמות, גם תהיה להם המטריה של נאטו וגם לא ינקפו אצבע וגם לא יקריבו כלום, וסרקוזי כועס נורא כי הם בבעיה עכשיו, הבריטים וה... הצרפתים מנהלים מלחמה נגד גדאפי, אז בינתיים הם פוגעים באזרחים, פוגעים בילדים, פוגעים גם בחיילים, איימו לפגוע במורדים, העסק שם מבולבל לגמרי, ואומר סרקוזי, נשיא צרפת, הוא מאוד כועס על מה שאמר מה שאמר רוברט גייטס, והוא אומר שזה היה מה שנקרא, התרגום לפחות בניו יורק טיימס, Unfair statement. זאת אומרת, זה היה, זו הייתה הצהרה לא הוגנת. ועוד יותר גרוע מזה שאפילו לא מתקרבת לאיזושהי אמת. ווא, זה כבר דבר קשה מאוד, כי סרקוזי אנחנו יודעים, הוא הנשיא הידידותי ביותר לארצות הברית שהיה מאז דה גול. זה סיפור גם מעניין. יש לנו עוד סיפור. כאן בניו יורק טיינס והוא על ההחלטה של בית הנבחרים האמריקני אתמול הכניסו סטירת לחי לאובמה, אמנם סמלית, אבל סטירת לחי בתור סמלית היא סטירת לחי גדולה מאוד. במה מדובר? מדובר בזה שלפי החוקה נשיא ארצות הברית לא יכול להכריז מלחמה. צריך לעשות את זה בית הנבחרים וצריך לעש... לאשר את זה אחר כך השנה. זאת אומרת, הקונגרס, צוזמן מה שנקרא, ביחד. זה החוק, בסדר גמור, הנשיא הוא עומד בראש הכוחות המזוינים, אבל הכרזת מלחמה נתונה בידי הקונגרס. עכשיו, בזמן מלחמת וייטנאם, כשהתחילו להסתבך בכל מיני דברים, פרשת טונקין עם הנשיא ג'ונסון וניקסון וכן הלאה, נמאס לקונגרס והוא אמר, בסדר, גם בלי הכרזת מלחמה, שעל ארצות הברית מעולם לא הכריזה מלחמה על וייטנאם, גם בלי הכרזת מלחמה, נשיא ארצות הברית לא יוכל לנהל פעולות. מזוינות בלי לקבל את אישור הקונגרס. 30 יום, 60 יום, 90 יום, הוא יצטרך לקבל את אישור הקונגרס, אחרת לא ניתן תקציב. עכשיו, מה קורה בלוב? בלוב ארצות הברית היא חצי בפנים, חצי בחוץ. בעצם מי שנושא בעיקר ההתקפות זה הצרפתים והבריטים. קצת חיל האוויר הדני ועוד כמה שותפים. אבל האמריקנים, למרות התחינות של הבריטים והצרפתים שיקחו פיקוד, האמריקנים לא רוצים. כי בתוך ארצות הברית עצמה יש ויכוח גדול מאוד. הגנרלים של הצבא האמריקני, תתפלאו, הם נגד בכלל ההשתתפות הזאת בלוב. אנחנו לא באים לתקן את העולם, יש עוולות גדולות בכל מיני מקומות. אז הם נותנים פיקוד, הם נותנים פיקוד ושליטה, הם נותנים uh, מודיעין, הם, הם לא שולחים את הכוח המסיבי שלהם, של, של, של אווירוני הקרב, שבו הם היו יכולים למחוק את לוב מהאדמה ב-24 שעות, אילו רצו. והדבר הזה עולה כסף, ובא הקונגרס לאובמה ואומר, היי, hey, היי, hey, לא קיבלת, בסדר, פעלת 30 יום, 60 יום, עכשיו תבוא, תקבל אישור מה, מהקונגרס להמשיך בפעולות האלה. אובמה אומר, לא, אני לא מחויב. אז הקונגרס אתמול אמר לו, אתה כן מחויב, וזה לא בסדר מה שאתה עושה, אבל לא נגעו לו בתקציב. זאת אומרת, הם נזהרים שלא להפסיק את הפעולות האמריקניות שם בכלל. טוב, זו מלחמה פוליטית שלא לא מחר תיפטר. אני רוצה לעבור לשבועונים, ונתחיל אולי במשהו ישראלי, דווקא ירחון. אז אני מחזיק ביד גיליון, גיליון מספר 61 של ארץ אחרת, על ישראליות ויהדות. זהו גיליון שמחזיק 90 עמודים, ויש בו הרבה מאוד חומר. והוא עוסק ב... הוא עוסק ב... האירופאים שעדיין מרותקים לאסכולת פרנקפורט, ויש ו... לנו גשר על פני תהום של יורם מלצר בין החרם היהודי על ספרד, ליחס לגרמניה העכשווי, זה מאוד מעניין נשמע, ומאום לעולמת גם הפעם יהושע סובול בחזרה לאירופה, ועוד ועוד מאמרים מעניינים. אבל uh, המאמר הראשי שלא מוקדש גם מאמר המערכת של העיתון, אומר כך: גיליון זה עוסק בתופעה שתפסה תאוצה בעשור האחרון. ישראלים מוציאים דרכונים אירופאיים בכלל ודרכונים גרמנים בפרט. עד לפני כשני עשורים הרעיון להוציא דרכון גרמני בנוסף לזה הישראלי היה מעביר חלחלה בגאבם של רוב הישראלים. אך כפי שקבעו הרומאים, הזמנים משתנים ואנו עמם. כיצד אפשר להבין את העובדה שפחות משבעה עשורים לאחר תום מלחמת העולם השנייה, יותר ממאה אלף ישראלים מחזיקים בדרכונים גרמניים? האם הסיבה לכך היא ביטחונית, מעמדית, כלכלית או זהותית? האם מדינת ישראל איננה מספקת במידה כזו או אחרת את הישראלי ממוצע גרמני? האם הכיסופים אל העולם שהיה ואל היותנו חלק ממנו, הכיסופים לתיקון של מה שאי אפשר לתקן גוברים על ההיגיון הישראלי הצרוף. האם הוצאת דרכון גרמני היא בכלל עניין אופורטוניסטי? זאת אומרת, נצלני? האם באמת מאמינים בני הקורבנות כי אירופה תציל אותם בעת צרה בישראל? מה בדיוק מבטאת התופעה הזאת? וכן הלאה וכן הלאה, אני לא רוצה להמשיך כי זמננו קצר להמשיך, אבל אתם... מבינים כבר את המגמה. עכשיו אני ברשותכם אעבור לה, למקצת מן השבועונים של השבוע, יש לנו הרבה מאוד, אבל בואו נתחיל מהאיקונומיסט, האיקונומיסט אה, עושה דבר מאוד יפה, הוא מראה לנו גביע גלידה שעל פניו נראה גביע גלידה רגיל לגמרי עם, עם, עם כמה כתמים של, של פטל או מה, אבל התבוננות יותר קרובה בכתמים, תסתכל מוי, שמראה לנו שהכתמים האלה הם מפת כדור הארץ. מפת כדור הארץ, וזה עשוי יפה מאוד, באמת עשוי יפה. באמצעים דיגיטליים, אני מניח, אבל לא הייתם מבחינים בהבדל, זה נראה כאילו מקרי, אבל זה רחוק מאוד להיות מקרי, וכדור הארץ גם נמס וגם מתבקע, וכן הלאה וכן הלאה. אנחנו בבעיות, אנחנו בבעיות. ומכאן אני עובר ישירות למדור המדע, לסיינס science and technology. יש לנו כאן כמה וכמה דברים שכדאי לתת עליהם את הדעת. המאמר הראשון מדבר על כך שמסקי הטלוויזיה והמחשבים שהם היום היי דפינישן, מה שנקרא, ההגדרות הרבה יותר מדויקות ומאוד חדות. המסקים מאוד חדים היום ונותנים לנו פרטי פרטים. הם עדיין לא מתקרבים למה שצפוי לנו בעתיד. שרמת הדיוק תהיה יותר ויותר גבוהה וכאן מדובר על, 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 על גרעינים או קריסטלים בגדלים של ננומטרים. זאת אומרת, מדובר על קריסטלים שהרוחב שלו הוא כרוחבם של 50 אטומים ולא יותר, והם מגיבים לאור, הם משחררים אור, ואז הם משחררים גם גלי אורך כאלה ואחרים שמתאימים את עצמם לצבעים הנדרשים. וכמובן שהמערכות האלה הן, הן עדיין בחיתוליהן, הן עדיין במעבדות, בודקים אותן, אבל פריצת הדרך המרכזית כבר נעשתה. וזה אומר שבשנים הקרובות יהיו לנו מסקי טלוויזיה שה-high definition על ידם ייראה כמו ימי הביניים. תראו מה מצפה לנו. זה פשוט לא יתואר. כאילו שזה לא מספיק, אני מיד אעבור לניוזיק, אני אגיד לכם במה מדובר, אבל קודם כל עוד שני מאמרים קצרים ממדור המדע של האקונומיסט, סיפור על, על פרופסור להנדסה באירופה שהגתה רעיון פשוט כביר באוניברסיטת קנטבריה בספרד. הרעיון הוא למשל מפעלי פלדה, מפעלי פלדה או מפעלים תעשייתיים אחרים משאירים אחריהם זוהמה שלא תתואר, מתכות כבדות, עופרת, you name them כמו שאומרים. והחומרים האלה רעילים, והחומרים האלה מסוכנים. והיא הגתה רעיון בעקבות כך שהיא ראתה מוצרי קרמיקה ששומרים על התכונות שלה, של הקשיחות המיוחדת שלהם, גם כשהם לא בנויים רק מהחומרים האופייניים לקרמיקה, אלא מכניסים בפנים עד 30% של, של בוצה או פסולת תעשייתית רעילה. הם עדיין לוכדים את הבוצה הזאת, או את הפסולת התעשייתית בתוך הקרמיקה. והיא שאלה את עצמה אם הדבר הזה יכול להיעשות גם בלבנים, כי לבנים הרבה יותר שימושיות מקרמיקה, בלבנים אפשר לבנות בתים. והתברר שאפשר. זאת אומרת, יש תהליך מסוים שבו אתה מרכיב, כמובן שלבנה בנויה בעיקר מסיליקה. אנחנו יודעים. החול המיוחד הזה. אבל אפשר לבנות לבנים באותה איכות, באותה קשיות, גם כש-30% מן הלבנה בנויים מפסולת רעילה, תוצר של התעשיות שאנחנו מכירים אותן בעולם המפותח ועוד ועוד. אז זה דבר... יוצא מן הכלל, מפני שהם עשו בדיקות והלבנים האלה אחרי שנצרבו והיו מוכנות, הם לא שחררו את החומר הרעיל גם אחרי שטחנו אותם וגם אחרי שניסו להעמיס אותם במים ועשו כל מיני ניסיונות. עכשיו, לבנה כזאת גם יותר זולה מפני שאפשר להשתמש ב-30% פחות סיליקה במילים אחרות, אם הדברים האלה נכונים, אנחנו נגיע למצב שבו הכבשה תהיה שלמה והזאב שבע. ואפשר יהיו לו בתים ובמקביל לנקות שטחים גדולים מאוד מפסולת תעשייתית רעילה. הסיפור אחר שעליו דיברתי בשבוע שעבר, כאן מרחיבים אותו בכל העיתונים, והדור המדע של האקונומיסט מקדיש לו מאמר מיוחד, והוא נוגע לכתמים שעל השמש. אז אנחנו בעיקרון יודעים שככל שיש יותר כתמים על השמש, השמש יותר פעילה, יש יותר התפרצויות, פרוטוברנצות האלה, ששולחות... גלים עצומים של קרינה אלקטרומגנטית אל לחלל, אל בין היתר גם לכדור הארץ. זה אמנם לוקח שש דקות עד שזה מגיע, אבל כשזה מגיע זה פוגע בקווי מתח גבוה, משבש תקשורת ויכול לגרום לצרות נוראות. ואנחנו גם יודעים שאנחנו בעידן אפקט החממה, הנה הגלידה שדיברתי עליה בעמוד השער של האיקונומיסט. בתחילת הדברים כדור הארץ נמס, אבל, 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 במקביל, ישנם מחזורים על השמש, עוקבים אחרי השמש כבר 400 שנה. לפני כן אין לנו תיעוד, אבל באופן מדעי עוקבים אחריה כ-400 שנה. ושמים לב שיש מחזורים על השמש, מחזורים של 11 שנה שבה הכתמים האלה מגיעים מקווי רוחב מסוימים אל הכתבים וכן הלאה וכן הלאה. אחר כך הם נעלמים. וישנם מחזורים נוספים של 70 שנה. ובמחזורים האלה הכתמים, שוב, הכתמים לא מופיעים באותה תדירות ויש איזו הקדמה לתקופה הזאת של הכתמים שהאינטנסיביות שלהם גם יורדת ואז הטמפרטורות על פני השמש יורדות וזה מביא לירידה בטמפרטורות על פני כדור הארץ. המדענים מכירים את הסיפור הזה, יש מה שנקרא המאונדר מינימום, המאונדר מינימום של 1645-1715 והמינימום של דלתון 1790-1830, שאלה היו תקופות שבהן הטמפרטורה הממוצעת על פני כדור הארץ הייתה הרבה יותר נמוכה. וקראו להן תקופות הקרח הקטנות, תקופת הקרח הקטנה. למשל, המינימום של דלטון, זה, זה כינוי מדעי בין 1790 ל-1830, תפס את נפוליאון ב-1812, בדרך למוסקבה, לדוגמה. אז עכשיו אנחנו, היה איזשהו כינוס גדול בניו מקסיקו של ה-National Solar Observatory, של האגודה הלאומית האמריקנית למעקב אחר השמש, עם המדענים, והם אומרים שאנחנו עומדים על סיפה של תקופת קרע חדשה. מה זה אומר? זה אומר שלמרות התחממות כדור הארץ, ש, שמדענים מייחסים אותו לפעילות האדם, אנחנו עכשיו נוכל ליהנות מתקופה של 50, 60, 70 שנה של טמפרטורות נמוכות למרות הכל, בגלל הפעילות ה, או בגלל ההופעה המוקטנת של כתמים על פני השמש. וזו ההזדמנות, אומרים המדענים, של המין האנושי, להתחיל לעבור לאנרגיות חלופיות ולהקטין את אפקט החממה, מפני שכשיגמר עידן הקרח בעוד 60-70 שנה, אז אנחנו נעמוד בפני צרה צרורה אם נמשיך לייצר או לצרוך כל כך הרבה נפט ו ודלקים פוסיליים ולזהם את כדור הארץ. אז יהיה לו טוב, יהיה לו טוב. אנחנו נבדוק את זה עוד 70 שנה, מוישה, אתה ואני ניפגש כאן בשידור, אנחנו נשוחח, נש... <laughs> ונראה. עכשיו, דיברתי מקודם על, על המצלמות החדשות והעובדה שהן הולכות ומתחדדות כל הזמן. אז יש לנו כאן את של השבוע. ואתה יכול לראות, הנה, יש לנו כאן את תמונתו של מי שהיה נשיא הברית. קלינטון, באמת אדם טוב ואי אפשר לומר עליו מילה רעה. קצת חובב בחורות, לא נורא, זה לא סוף העולם. הוא עדיין עשה את זה בקלאסה בהשוואה לאחרים. אבל הוא באמת אדם שרכש טוב ורצה, ורצה להביא ישועה לעולם ושלום ו והכל. ויש לו כאן כמה וכמה דעות איך אפשר להציל את ארצות הברית. איך, ארצות הברית יש, יש היום כמעט חמישה עשרה מיליון מובטלים. זה דבר נורא ואיום. נורא ואיום. זה גם מסוכן חברתית, כל דבר אחר. הסיפור הוא סיפור מאוד מעניין, שיש לתת עליו את הדעת, אבל מה שרציתי לדבר זה על הצילומים. טוב, הוא לא צעיר, קלינטון, הוא כבר לא ילד קטן. אבל המצלמות המודרניות האלה, כל נים וכל פגם באור שלו כאן נראה... הם עשו את זה בכוונת מכוון יכלו כמובן עם העדשות הדיגיטליות לעשות אותו יותר הוליוודי, נאמר, אבל הם לא רצו. הם לא רצו. ואתה רואה מקרוב, אתה יודע, הוא, הוא לפני שעה התגלח, אם יש, נשארה סערה קטנה בצד, מתחת לאף, זה קולט, הכל זה קולט. פשוט לא יאומן. מה יש לנו בתוך, בתוך הניוזוויק? יש כאן כמה וכמה סיפורים. יש קודם כל סיפור שהעיתון פורס אותו בהרחבה על אסון גדול שקרה ל-CIA ב-30 בדצמבר 2009. לא לפני הרבה זמן, זה בתקופת... כבר נשיאותו של אובמה, כשה-CIA היה משוכנע שהוא הצליח לשכנע רופא ירדני שהיה מאוד מאוד מקורב לבין לאדן ובייחוד, בייחוד לעוזר הראשי שלו, הרופא המצרי הזה, שהוא היום בראש הרשימה, זווהירי. זה עם המשקפיים, שהוא בעצם, טוענים היום אנשי ה-CIA, הוא בעצם היה הרבה יותר חשוב מבין לדן. בין לדן היה הפרונט, אבל את כל הרעיונות הזדוניים עשה רופא הילדים המצרי הזה. וכאן מדובר ברופא הרבה יותר צעיר, בשנות ה-30 המוקדמות של חייו, שהוא הצליח לקנות את ליבו של זאווהירי, ול-CIA היה איזשהו מתקן מאוד סודי באפגניסטן. והם קיבלו הוראה להתנהג איתו בכפפות של משי, למרות שהמודיעין הירדני דווקא אמר להם, אל תסמכו על האיש הזה. והוא הוטס אה, כל הדרך לאותו בסיס סודי, והוא עובר מבסיס לבסיס בלי שום בדיקה. וכשהוא הגיע לבסיס הסודי הזה, הקוסט, באפגניסטן, מוקף אנשי CIA בכירים, הוא פוצץ את עצמו יחד איתם, הרג תשעה מהם. זה היה... זאת אומרת, הרמה של האיש הזה הייתה כזאת שהתייעצו מראש עם אובמה בעניין וקיוו לקבל ממנו אוצרות של מידע אז על ההיר. ויכול להיות שהוא התכוון לעשות את זה, אבל בינתיים הוא החליט שהוא יהיה הרבה יותר נאמן לאמונתו המוסלמית ועשה מה שעשה. אז זה סיפור אחד. הסיפור השני מתחיל בעמוד 40 בניוזיק השבוע ואני מביא לכם אותו. איך אומרים מה אומרים? בדחילו ורחימו. ואני מקדים ואומר, חברים וחברות, אני יודע שבין המאזינים יש לא מעט הורים לילדים. חלקם ילדים עם בעיות, מה לעשות? הדברים האלה קורים לכולנו. בשום פנים ואופן לא לפעול על דעת עצמכם בעקבות מה שתשמעו ממני עכשיו. בשום פנים ואופן לא. אני בסך הכל מביא מאמר מניוזוויק השבוע שמתחיל בעמוד 40. וזה על דעת העיתון ועל אחריות העיתון. אז לא לעשות שום צעד בלי התייעצות עם הרופא. במה מדובר? מדובר בילדים שסובלים מתסמונת ביפולארית, דו-קוטבית, זאת אומרת, מעברים חדים מאוד ממצב רוח למצב רוח, מהשתוללות, אקזוברנס של שמחה לתהומות הדיכאון וכן הלאה, ועוד ועוד. התופעה הזאת, קראו לה, היה לה פעם, היה לה פעם שם, שם אחר, אבל כל זה לא משנה את העובדה, קראו לזה פעם, נדמה לי, לא, לא נדמה לי, דיכאון מניקי. גם, הוא מתאפיין בקפיצות במצבי הרוח. עכשיו הנתונים, הנתונים מספר, כותב את המאמר הזה, דוקטור סטיוארט קפלן, שהוא פסיכיאטר לילדים מאוד ידוע בארצות הברית, והוא שופך אש וגופרית על הפסיכיאטריה בארצות הברית ועל הפסיכיאטרים. בשל העניין הזה, בשל התסמונת הביפולרית, הוא מביא כמה נתונים והוא אומר, הביטו, בשנת 1995 היו בארצות הברית, על פי האבחנות הפסיכיאטרים, כ-20 אלף ילדים שסבלו מתסמונת ביפולרית. והייתי בכינוס, והכינוס היה במקום קטן, והיו שם 20-30 רופאים פסיכיאטרים, שניים מהם העידו שהם באופן אישי פגשו ילדים עם התסמונת הזאת, וטיפלו בהם כמיטב יכולתם. ב-2002-2003 המספר עלה ל-800,000. ו... המספרים היום עוד יותר גדולים, ובכינוס שנעשה עכשיו, היה עכשיו בנושא הזה של פסיכיאטרים שעוסקים בתסמונת ביפולרית אצל ילדים וצעירים, אמר צ'וזף אמ, ביידרמן מהרווארד, שהוא גם נחשב לעילוי גדול, אורים ותומים בתחום הזה, שהמצב הוא מצב מגפתי, ואחד אחוז עד ארבעה אחוז מכל הילדים סובלים מזה. למה אני מספר לכם את כל זה? מפני שבא דוקטור קפלן ואומר, קשקוש, לא היה ולא נברא, מגזימים בכל דבר. לא כל סימן שהוא יכול להיות אופייני, שובבות של ילדים או דיכאון של ילדים, הוא בהכרח תסמונת ביפולרית. והתוצאה היא, הוא אומר על אחריותו, אני שב ומזכיר, הוא אומר שבהרבה הרבה מאוד מקרים, הרבה יותר מדי מקרים, הפסיכיאטרים מאבחנים לא נכון ילדים שלא סובלים מתסמונת ביפולרית ורושמים להם תרופות שהן... טוב, דאידרזיל גמור, אתם מבינים למה אני מתכוון. המאמר הוא מאמר מאוד מרתק, הוא גם מאוד חשוב, אבל אני שב ואומר, לא לעשות שום צעד, שום צעד. אם, אם הרופא רשם לילדים תרופות והם לוקחים אותם באופן סדיר, אל... תתחילו על דעת עצמכם לא לתת או, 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 או לעשות דברים אחרים בלי התייעצות. אתם יכולים להפנות את תשימת לב לרופא לזה שבניוזוויג הוא בוודאי לא... בניוזוויג בעמוד 40 יש מאמר גדול בנושא הזה. אני רוצה לעבור לטיים, ונראה מה יש לנו בטיים. בטיים סיפור, עוד פעם סיפור רפואי גדול על, על רופא שעסק בחקר הסרטן ו... והפך בעצמו לחולה. נו, no, זה קורה, זה קורה, ואז הוא פתאום רואה את הדברים מן הצד האחר. בשולי המאמר החשוב מאוד הזה, שוב, עמוד 40, לגמרי במקרה עמוד 40, הם uh, עוסקים בשאלה, או בתופעה שאנחנו או שלא יודעים עליה, או שיודעים עליה, אבל נוח לנו לא לחשוב עליה. התופעה של מה שהם קוראים הרפיוזניקס. רפיוזניקס זה חולים שמסרבים לקבל טיפול רפואי. באים לחולה ואומרים לו, תשמע, יש לך סרטן ריאות, ואנחנו עכשיו צריכים להתחיל לתת לך לעשות קודם כל ניתוח. זה לא ניתוח, פשוט. אחר כך כימותרפיה, ואחר כך דוס ויינץ וכל פלאי הרפואה המודרנית, והחולה אומר להם, סליחה, לא רוצה כלום, תעזבו אותי במנוחה. כמה שנשאר לי לחיות, אני אחיה. לא רוצה את הטיפולים שלכם. תניחו לי. עכשיו, סקרים שנעשו, והם מדגישים ואומרים, לא מדובר כאן באנשים שהם הם שייכים ל-Christian scientists, שאסור להם לקבל תרופות, או ל-Jahovah witnesses האלה, שגם הם לא מוכנים לקבל תרופות. מדובר באנשים כמוכם וכמוני, נורמליים לגמרי, שעושים חישוב ואומרים, אני לא מוכן לעבור את הגיהנום הזה של ניתוחים וכימותרפיה בשביל להרוויח עוד כמה שנים. בסקרים שנעשו, והסקרים האלה הם לא, הם לא אין להם מסד סטטיסטי רחב מאוד, הם כוללים כמה מאות, אבל איזושהי תמונה יש, אומרים שאם אתה לוקח את אותם רפיוזניקים ואת אלה שנצמדים לכל הוראה של הרופא ועוברים את כל הגיהנום שצריך אז הם בממוצע מרוויחים עוד שבעה חודשי חיים. בממוצע על כל סוגי הסרטן, תבינו. השאלה היא, כאן הם אומרים, מה הם אותם שבעה חודשי חיים? מפני שבאים אותם אנשים ואומרים שבעה חודשים נוספים, או שנה נוספת, או שנתיים נוספות. השאלה היא לא שנתיים נוספות או שנה נוספת, השאלה היא מהי איכות החיים באותה שנה נוספת. ואם אני הולך לעשות את מה שאני עושה, לעבור את כל הטיפול הרפואי הנורא הזה, אז לא שווה לי, לא שווה לי. חוץ מזה שישנה קבוצה גדולה של אנשים שגם לא כל כך מתלהבים להמשיך לחיות. אז הוא מספר כאן סיפור של אלמנה שהייתה בדיכאון קשה ולא רצתה לעבור טיפול בסרטן ריאות שניתן היה לניתוח, אפשר היה לסלק אותו. ו... ו... אבל היא הייתה כבר בשנות ה-80 לחייה, היא קיבלה את התרופות נגד דיכאון וחזרה אל הרופא ואמרה לו, המצב רוח שלי היום ללא שיעור יותר טוב ואני מודיע לך, אני לא רוצה שום טיפול רפואי. למה את לא רוצה טיפול רפואי? מפני שאני מתגעגעת לבעלי, אני... אין לי טעם לחיים כבר, החיים נמאסו עליי. גם כשאני במצב רוח טוב, אני אומרת לך את זה, אל תיגעו בי, אל תיגעו בי. והיום רופאים לא ייגעו בחולה שלא רוצה את זה. מה שהם עושים כאן, תראו, הצילומים האלה הם מאוד חכמים. אתה רואה את הצילום הזה, מוישה? מה אתה רואה כאן? קורסה, ומעל הקורסה אתה רואה כל המכשירים האלה, מכשירי הירוי והמוניטורים, אבל זה נראה כמו כיסא חשמלי, נכון? זאת הכוונה. טוב, נוותר גם על... מה זה נוותר? אנחנו נניח את הטיים בצד. מה, תגיד לי, כל הפרסומות האלה הם שלנו כאן על המסך? אוי, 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 טוב. אז אנחנו נשמע אותם, אבל לפני כן אולי כמה קטעי מוזיקה. ומה שנעשה הוא, אני אשמיע לכם קטע אחד בעצם, למה אני אומר קטעי מוזיקה, משהו יפהפה של מוריס רבל, באמת יפהפה, הוא נקרא הוואלס, ותנגן אותו הפילהרמונית הסימפה של, של, של ברלין. וטוב, זה קטע ארוך, כמעט 13 דקות, לא נוכל להשמיע את כולה, אבל מה שאני מבקש, שימו לב איך זה מתחיל בהדרגה עד שהוואלס עצמו נבנה. כשהוואלס ייבנה נשמע גם פרסומות, אבל עם כל זה אני בא ואומר לכם, אנחנו ניפגש בעוד כמה דקות בהמשך התוכנית כאן בשבת עולמית. אל תלכו לשום מקום. רק ללקוחות ישראכרט, מבצע קיץ ב id Design, פריט שני ב-50% הנחה על כל המגוון, הזול שבהם. קוד ההטבה מחכה לכם באתר ההטבות של ישראכרט. ID Design, הרשת הבינלאומית לעיצוב הבית. פסגות מושלגות כמו בקנדה יש גם בנפאל. ג'ונגלים כמו שיש בברזיל אפשר לראות גם באפריקה. אבל ציוד טיולים במחירים כמו בהפנינג התרמילאות של למטייל, אין בשום מקום אחר. הפנינג תרמילאות ברשת למטייל, שבועיים של מבצעים הרצאות והנחות מיוחדות, מ-23 ביוני עד 9 ביולי. אל תחמיצו. מורים יקרים, הצלצול הזה הוא באמת בשבילכם. נותרו מקומות אחדים בתוכניות התואר השני. הקמפוס האקדמי אחווה מזמין אתכם להירשם לאחת מהתוכניות תרבות עם ישראל והוראתה, או חינוך מתמטי לבית הספר היסודי, וליהנות ממלגת לימודים ומאפשרויות הקידום במערכת החינוך. ימי הייעוץ יהיו ב-1 ביולי וב-8 ביולי, בקמפוס האקדמי אחווה. לתיאום פגישת ייעוץ ובדיקת דקאות למלגה, חייגו כוכבית 3622. עמליה, סיפור חייה המדהים של זמרת הפאדו הגדולה בעולם, עמליה רודריגז. עמליה, עכשיו בקולנוע. Amalia, כל האימהות מתאהבות בילדיהן מיד, ואת, את כל הילדים אוהבים אותו הדבר. ואותך, אין כמו בבית. אבל איך בבית שלכם? בזה הבית. אורנה לנדאו מחברת רב המכר עוד אהבה אחת ודי, מנערת את המיתוס של אהבת אם ברומן אמיץ ומטלטל. בזה הבית, בהוצאת זמורה ביטן. הליקום בשיתוף האופרה הישראלית מציגה אוסף חדש. המקהלות הגדולות של האופרה. 30 קטעי מקהלה ממיטב הרפרטואר האופראי. עאידה, נבוקו, כרמן, לה חליל הקסם ועוד. המקהלות הגדולות של האופרה, אוסף כפול בצירוף חברת מהודרת. עכשיו, בחמירות המוזיקה והספרים. פסגות מושלגות כמו בקנדה יש גם בנפאל. ג'ונגלים כמו שיש בברזיל אפשר לראות גם באפריקה. אבל ציוד טיולים במחירים כמו בהפנינג התרמילאות של למטייל, אין בשום מקום אחר. הפנינג תרמילאות ברשת למטייל, שבועיים שמבצעים הרצאות והנחות מיוחדות, מ-23 ביוני עד 9 ביולי. אל תחמיצו. זהו, שבנו לענייננו, ואולי איזושהי תזכורת היסטורית קצרה מאוד. ביום רביעי הקרוב אנחנו נציין 65 שנה לשבת השחורה. אותו מבצע שמי שתמך בו היה שר החוץ של בריטניה, ארנסט דבין, שהיה יותר טמבל ממה שהיה רשע, אבל גם רשע הוא היה לא קטן, 30 אלף חיילים בריטים, ותפסו את uh, הנהלת הסוכנות, ההנהגה היהודית, משה שרתוק, דוב יוסף, הכניסו אותם למחנה מעצר בלטרון, בן גוריון לא היה בארץ, זה היה בין הליל הגשרים של ה-16 ביוני. לבין הבא אחריו בתגובה לשבת השחורה ב-22 ביולי, פיצוץ המלך דוד, מלון המלך דוד, 91 הרוגים שם היו, מה שגרם לזעזוע מאוד קשה בדעת הקהל בבריטניה. יש לנו אירועים היסטוריים ללא סוף, וביום רביעי שעבר אנחנו סימנו 70 שנה לפלישת גרמניה הנאצית לברית המועצות. עיתוני השבוע כותבים על זה בהרחבה באירופה. אני מניח שגם בעיתונות הרוסית בוודאי כתבו בלי סוף על הדבר הזה. על האכזריות המטורפת וכן הלאה. זה היה, היה לנו שידור גדול כאן עם תגובות ללא סוף. אני רוצה לעבור ברשותכם כרגע לוול סטריט ג'ורנל. יש לנו כאן מאמר חשוב ביותר של הולמן ג'נקינס ג'וניור, שהוא כותב טור חשוב, ידוע וקבוע בוול סטריט ג'ורנל. ויש כאן התקפה על פוטין. שאני בעיתונות בא, המערבית לא ראיתי כמוה. הוא פחות או יותר קורא לרוצח. לא הוא אומר, זה האדם הזה דומה בדיוק לסדאם חוסיין. אין שום הבדל ביניהם. הוא עלה על גב של אנשים ובגד בהם, באנשים שהעלו אותו. האיש הזה הלך וחיסל את מיכאיל חודורקובסקי מיוקוס. האיש הזה חיסל עיתונאים. זאת אומרת, הוא, הוא, הוא פשוט הרג עיתונאים, עיתונאיות, כל מי ש... כל מי שאיכשהו מתח עליו ביקורת, המבקרים שלו, אחד אחרי השני, אחד אחרי השני, והעולם שותק. והאיש הזה גם מחזיק את, או ניסה להחזיק את אירופה בגרון, בזכות כמויות הנפט והגז הגדולות מאוד שיש לו בסיביר. וכאן, כותב ג'נקינס, בא הפלא הגדול. הפלא הגדול הוא גז הפצלים. שעליו אני חוזר ומדבר מדי פעם, אבל זה באמת פלא שמשנה את מפת האנרגיה העולמית לא משנה לשנה ומחודש לחודש, משבוע לשבוע. והוא קודם כל מספר על הגילויים הגדולים של, של גז פצלים בארצות הברית, אפילו פנסילבניה וניו יורק, האזורים המאוכלסים, ששם כבר היום שואבים כמויות כל כך גדולות של גז, פצלים. שהם לא זקוקים לגז שמגיע מאלג'יריה והוא מופנה לאירופה, מה שמוריד את רמת הסחיטה של פוטין מאירופה, כי עם הנטייה שלו על היד על הברז, הוא מספק בחורף הקר ביותר, הוא מספק גז לאירופה, יש איזה ויכוח שלא קשור לגז עצמו, סוגרים את הברז. אז כוח המיקוח של פוטין כאן ירד, פוטין ניסה להעביר, להגיע להסכמי גז גדולים מאוד עם סין, מסתבר שעכשיו בסין יש גילויים עצומים. של גז פצלים. כמויות אדירות, זה בנוסף לפחם שיש בסין. אחד המקומות שבהם יש הכי הרבה, הכי הרבה גז באירופה זו פולניה. פולניה עומדת בחודש הבא, ממש עוד כמה ימים, להיות הנסיעה התורנית של האיחוד האירופי. פולניה אתמול פוצצה בבריסל בב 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 ניסיון של האיחוד האירופי להגדיל את, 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 את המכסה של הקטנת גזי החממה. פולניה לא מסכימה, מפני ש-90% מהחשמל בפולניה מגיע מפחם. אז היא לא מוכנה לקחת על עצמה את הקורבן הזה, הכלכלי. עכשיו יש לה גז פצלים, אז זה בכלל משתנה. ו... והנה, יש הרבה מאוד גז פצלים גם בצרפת. חברת שברון מחפשת עכשיו גז פצלים באזור מגדל אייפל, בפריז. תארו לכם לאן זה מגיע. וזה ייקח עוד זמן, ויש התנגדות, אנחנו הכל יודעים, אבל הגז הפצלים הזה משנה את מפת האנרגיה העולמית במהירות עצומה. לנו בוודאי שאין מה להצטער על כך, מפני שאירופה וארצות הברית, שיהיו פחות תלויות בנפט מן המזרח התיכון, אני לא רואה איך זה יכול להזיק לישראל. הסיפור של פולניה, שהיא עצרה בבריסל את המאמצים להגביר או להדק את האיסור על CO2, והיא עומדת להיות הנשיאה התורנית של הבלוק הזה של 27 החברים, מגיע גם לעמוד השער של ה-Financial Times, של יום חמישי השבוע. סיפור נוסף, והוא מאוד מאוד חשוב ומעניין, שגם הניו יורק טיימס וגם הווסטריג ג'ורנל מקדישים לו מאמרים ראשיים בעמודי השער. יום חמישי השבוע בית משפט באמסטרדם קבע שגירט וילדרס, שהוא עומד בהולנד בראש המפלגה הלאומית החדשה, והיא המפלגה השלישית בגודלה, יש להם 25 מושבים מתוך 150 מושבים בפרלמנט ההולנדי, יצא זכאי, הוא כבר שנתיים התגלגל בבתי משפט, מפני שבית משפט בהרחאה יותר נמוכה קבע שיש להעמיד אותו לדין. ובהולנד זה אפשרי, לפי החוק הוא דרש מהתביעה הציבורית להגיש משפט נגד וילדרס למרות שהוא חבר פרלמנט ויש לו מאחוריו למעלה ממיליון תומכים וכן הלאה ועוד. למה? מפני שהוא מביע את דעתו בגלוי וכאן הוא משווה את, ה את, ה את הקוראן למשל למיינקאמפף, כך הוא, זו דעתו, הוא חושב שהאיסלאם באירופה ובהולנד הוא אסון, זאת אידיאולוגיה שמנסה להתפשט ולהשתלט על, על החברה המערבית ויש לו כאמור הרבה, הרבה תומכים בפרלמנט. השופט קבע שהוא לא חרג מן המסגרת למרות שיש סעיפים כאלה ואחרים בחוקה ההולנדית שמונעים השמצות פומביות שיכולות להוליך לשנאה, קבע השופט שהוא לא חרג מזה. הוא לא עשה את הדברים האלה, שהוא בתוקף זכותו להבעת דעה, הוא אמר את מה שהוא אמר והדברים קשים, הדברים לא נעימים, אבל הם לא פורצים ממסגרת החוק. מה שמאוד מעניין הוא שהתביעה הציבורית שנאלצה לתבוע את וילדרס למשפט, למרות שהוא חבר פרלמנט, שם זה מותר, הוא יכול היה להיכנס לשנה לבית סוהר, התביעה הציבורית הפכה להיות הסנגורית שלו במשפט. והיא הודיעה, התובע הציבורי שם במשפט הודיעה שהם נאלצו להגיש את התביעה מפני שזאת הייתה ההחלטה של שלושה שופטים בהערכה יותר נמוכה. אבל הם, הם לא רואים מה פסול בדברים שהוא אמר, הוא, לא, הוא ניצל את זכותו לחופש הדעה ועוד ועוד. זהו, בוולסטריט ג'ורנל הלכו צעד אחד קדימה. ונתנו לווילדרס להביע דעה, וכאן הוא כותב מאמר, הוא כותב את דעתו, ואומר, כך וכך עשו לי, אלה היו ארגוני השמאל שניסו לסתום לי את הפה. כל הפוליטיקה בהולנד היא פוליטיקה של סתימת פיות, מנסים לשמור על הסטטוס קוו. כל מה שאני עשיתי, ניסיתי לפרוץ את מסגרת הדיון הציבורי בעניינים שהם מכריעים. אני לא אשנה את דעתי על כך ש, שאני לא רואה באסלאם דת. כמו שאני רואה בה אידיאולוגיה פוליטית טוטליטרית שמנסה באמצעות יסודות דתיים להשתלט על אירופה וגם על ארה״ב, על המערב בכלל. והוא כאן כותב את דעתו, הוא כותב את דעתו, מאמר לא קל, אני חייב לומר לכם, לא קל, אבל בעובדה, היא זוכה. וכמובן שהמונים מאוד שמחו לכך שהוא זוכה, מפני שכאמור, הוא עומד ב... הוא גם הביא כמה נתונים. שמראים את ענותם של האירופאים, כפי שהוא קורא לזה, מה, מהאלימות של האיסלאם הקיצוני באירופה. אז הוא אומר, שימו לב רק לסיפור הזה, שב-1904 היה לנו נציג אחד, וב-1906 היו לנו תשעה נציגים, והיום ב-2010 יש לנו כבר 25, וזה רק ילך ויגבר. זו דעתו. אני uh, עדיין עם הווסטי ג'ורנו, ויש לנו כאן סיפור אחר, סיפור נוגע ללב, והוא דווקא סקירה על ספר. והספר הוא, uh, אני אתרגם לכם אותו במהירות רבה לעברית, הסלקציה הלא-טבעית, או הבחירה הלא-טבעית, בוחרים ילדים על פני ילדות והתוצאות שיש לעולה, לעולם שהוא מלא בגברים. Uh, ספר מחקרי של מרה הילבסטל. והסיפור הוא סיפור מאוד קשה. במדינות כמו סין והודו, ואני חושב שהזכרנו את זה, אבל כאן זה ממש מפורט עם נתונים סטטיסטיים והכול, בסין ובהודו, uh, ומדינות נוספות אחרות, גם בעולם, מה שהיה פעם העולם השלישי, כי סין והודו קשה לקרוא להם מדינות של העולם השלישי היום. הם ברגל אחת פה וברגל אחת שם. וגם במערב ישנה נטייה להעדיף ילדים על פני ילדות. מיד נראה איך הדבר הזה נעשה. בטבע נולדים 105 ילדים לכל 100 ילדות. הואיל וילדות הן, הן יותר חזקות פיזיולוגית, אז בטווח של חמש שנים מיום הלידה, המספרים האלה מתאזנים. כך זה בטבע. זה יכול לנוע בין 104, ארבעה ילדים למאה ילדות, ל-106, אבל הממוצע הוא מאה וחמישה. עכשיו, אם אנחנו ניקח מדינה כמו הודו, במדינה כמו הודו הממוצע היום הוא 112 ילדים על פני כל 100 ילדות. בסין הממוצע הוא 121 ילדים על פני כל 100 ילדות. יש מקומות בסין שזה מגיע ל-150 ילדים על פני כל מאה ילדות, וברור שזה לא מעשה טבעי, אלא מעשה ידי אדם. עם כל המכשירים החדשים שהגיעו, ואיחוד האולטרה סאונד הזה. מדוע זה קורה? זה קורה מפני שבאסיה התפיסה היא שילדה זה דבר לא טוב, וילד זה דבר טוב. בהודו למשל, קשה להיפטר מילדה על פי תפיסתם. צריך, ההורים שנותנים את ילדתם למישהו צריכים לתת מוהר. אז ישנן חברות אולטרה סאונד בהודו שמפרסמות את מרקולטן. ואחת הפרסומות אומרת, עדיף לשלם 500 רופיות היום, מאשר 5,000 רופיות יותר מאוחר. במילים אחרות, בואו אלינו, אנחנו נראה, אם את בהיריון, אנחנו נראה אם זה ילד או ילדה. אם זאת ילדה, תעשי הפלה. מפני שאם תיוולד לך ילדה בעוד 17 שנים, 18 שנים, תצטרכי לשלם 5,000 רופיות מוח כדי שמישהו יעשה לך טובה וייקח אותה, ואז היא תהפוך שפחה של האימא של הבעל, או משהו בסגנון כזה. והדבר הכי מעניין קובעת החוקרת הזאת, שההעדפה הזאת של ילדות, של ילדים על פני ילדות, נעשית דווקא בשכבות המבוססות יותר בסינו והודו. אלה שיש להם גישה לאולטרסאונד, אלה שיודעים להבדיל והנחישות הזאת להעדיף ילדים על פני ילדות היא קודם כל באה מהאימא או מהאימא של הבעל, נשים יותר מגברים. למה זה מביא? זה מביא כמובן לתוצאות איומות ונוראות, עלייה בזנות, עלייה במחלות מין, מחסור בנשים לנישואין והנתונים מראים חד משמעית שבאותם אזורים שיש הצטברות של גברים שלא יכולים להינשא כי אין נשים בסביבה, רמת האלימות עולה. וחבר'ה שלא מתחתנים ויוצאים מדעתם, אז הם מפרקים את, את האלימות הטבעית שיש כתוצאה מעודפי הטסטוסטרון, אם תרצו, על פני כל סביבותיהם. מאמר מעניין, ללא ספק מאמר מעניין. אה, יש לנו כאן עוד דבר נחמד מאוד, מחזיר אותי לאינטרנט של היו מהומות בוונקובר קנדה, וונקובר קנדה מהומות, מקום כזה שקט, דמוקרטיה, מזג אוויר נפלא, כן היו שם מהומות, מהומות קשות אפילו, למה? <laughs> כי קבוצת האוקי קרח המקומית הפסידה, אז האוהדים התחילו להשתולל, יא חביבי, ולזרוק והביאו משטרה, והשוטרים הסתערו על, ה... על המפגינים, וכן הלאה, ועוד, ואז אחת הבנות שמה חטפה מכה מאחד השוטרים, הוא היכה אותה עם המגן, אולי בטעות, אולי לא בטעות, והיא נפלה על הרצפה. והשוטרים המשיכו לרוץ אחרי המפגינים, אבל החבר של הבחורה הזאת רץ אליה ונשכב לידה, אתה רואה ברחוב כאן? נשכב לידה, כאן היא שוכבת ששמלתה מופשלת, היא לא, לא, לא בזדון כמובן, והוא קורע לידה והם שוכבים ומתנשקים. באמצע הרחוב, וכמובן צילמו אותם. למה הצילום הזה גרם ל, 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 לרעש כזה גדול בכל עיתונות המערב השבוע? מפני שישנם כמה וכמה צילומים מפורסמים. ישנו הצילום המפורסם של סוף מלחמת העולם השנייה, של חייל אלמוני שמנשק אחות בדרכה לעבודה, בדיוק כשבטיים times בניו יורק מודיעים על סיום המלחמה, V.J. Day, סיום המלחמה ביפן. אז מרוב שמחה כולם משתולים, והוא מנשק אותה, וזה צילום שעד היום לא יודעים מי האישה, או מי הגבר, כל פעם בא מישהו ואומר, זה אני, זה אני, זה אני, זה אני, ואין הוכחות עד היום מי הם האנשים האלה. אבל השתנו הזמנים, כאן, בצילום הזה, שהוא ממרחק ואי אפשר הרבה לראות, אבל, אבל מישהו צילם עם טלפון. אז מיד זה עבר לכל המכשירים שישנם באינטרנט, פייסבוק ושמייסבוק וכל מה שאתם רוצים, וכבר למחרת ידעו מיהו הבחור ומי הבחורה והכל. אז עכשיו זה כבר מתועד. מתועד ואי אפשר להיות יותר אנונימי. עוד סיפור אחד מהסיפורים החשובים שלנו, והוא סיפור חשוב באמת, נוגע לים סין הדרומית וגם עליו רמזנו. יש שם כנראה הרבה גז והרבה נפט, ובים סין הדרומית יש כמה וכמה שכנים, ישנה וייטנאם למשל, הנקניק הארוך הזה, צפון וייטנאם, דרום וייטנאם, היום היא מדינה אחת, היא לחופי ים סין הדרומית. ישנם הפיליפינים מהצד השני, ישנה כמובן סין. ובמקום היותר מרוחק, מלזיה, וכל אחד רוצה חלק מהנפט והגז שם. והסינים באים ואומרים, זה ים סין הדרומית, הוא כולו שלנו. אף אחד לא ייכנס לשם. רק שלנו. והווייטנאמים ניסו, הם שלחו אוניות בדיקה כאלה לסקר גיאולוגי, באו פטרולים של הצי הסיני. וחתכו את הכבלים עם המצלמות, זה, זה כמעט נגמר בתגרת אש. והשמידו להם את הציוד. ועכשיו באים הסינים ואומרים לארצות הברית, שבי בשקט בצד, אל תתערבי, זה לא עניין שלך. אנחנו נסתדר לבדנו, אל תדחפו את האף. צריך להיות סין בשביל להגיד דבר כזה, זה לא בדיוק מדינת ישראל שיכולה להגיד לאמריקנים, אל תדחפו את האף. אלא הסינים. והם אומרים להם, אל תדחפו את האף. ואני לא בטוח... לא מוכן לחתום לכם, שהאמריקנים לא ישמעו בקולם. לא מוכן לחתום. סיפור אחר ממדור הבריאות, כבר הרבה זמן לא נשאר לנו לצערי הגדול, אבל זה, זה דבר שחייבים לדבר עליו, הוא על אה, הנקה. אז אנחנו יודעים שבאפריקה הרבה מאוד תינוקות מתים אה, אה, מזיהומים אה, בחודשים הראשונים לחייהם. הרבה מאוד, מדובר שם במאות אלפים. לגודל התדהמה מסתבר דבר שכזה. מסתבר שאם ניקח מדינה כמו ניג'ר, רק תשעה אחוזים מהתינוקות שמה אה, מוזנים בכלב אם, זאת אומרת שהאימא מניקה. היתר מוסיפים להם כל מיני דברים, כולל מים. והמים בחלק גדול מאפריקה הם מזוהמים ברמה שלא תטואר. לא תטועה, כבר דיברנו על זה שיש שבעה מיליארד, יותר משבעה מיליארד בני אדם על פני הכדור הזה, למעלה ממחציתם אין להם גישה לברז מים שאפשר לשתות אותם, אין, אין. עכשיו, אומר ארגון הבריאות העולמי, ואומרים המומחים, זה מאמר של ניקולס קריסטוף, שהילד הבריא ביותר, הנורמלי ביותר, הוא ילד שמגדלים אותו חמישה חודשים ראשונים לחייו. לא צריך שום דבר יותר מאשר החלב של אימא, גם לא מים. אבל באפריקה לא מאמינים בזה, אז מוסיפים לו מים, והמים הורגים אותם. לדוגמה. או ללכת החוצה לשמש. יש היום בארצות הברית, הילדים, 42 אחוזים קצרי ראייה. כי יושבים כל היום בבית, חייבים להיות גם בחוץ, כדי שהשמש תסדר את המרחק בין הקרנית, בין הרשתית לבין העדשה. לא תאמינו, בגלל זה. ועוד הרבה חומרים אחרים שאני אצטרך לזרוק לסל עד השבוע הבא. בינתיים נגיד תודה לרשת סטימצקי על עיתוניה, לסוכנות די איי בזמן אמת, וכמובן, כמובן, לנתב השידור שלנו, משה ספוז'ניקוב, שגם ישב על הכפתורים וגם פקח אוזניים. אני יצחק נוי, שבת שלום.